למעלה מ-40 חברי כנסת חתמו על מכתב הקורא לראש הממשלה בנימין נתניהו לסרב לכל יוזמה הומניטרית הקשורה לעזה, כל עוד חמאס מחזיק בגופות חיילי צה"ל. על המכתב שיזם חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ' חתמו חברי כנסת מהקואליציה ומהאופוזיציה. הנה. אסור לנו בשום פנים ואופן להסכים לשום סוג של הסדר הומניטרי בעזה שלא כולל את החזרת הדר ואורון הביתה לקבר ישראל ואת השבתם של האזרחים הישראלים שמוחזקים בשבי חמאס בעזה. זו האחריות המוסרית, היהודית והציונות שלנו כלפי חיילינו בעבר, בהווה ובעתיד. אנחנו קוראים לראש הממשלה, תקרוא את השבת הבנים. יותר מדי זמן עבר מאז שהבטחת, הגיע הזמן לקיים. כל שדרוג של הסכם הומניטרי עם עזה, בין אם דרך אירופה או דרך אחר, חייב להביא דרישה ברורה והחזרה של בנינו החיילים החטופים, הדר גולדין ואורון שאול, ושל האזרח השבוי אברה מנגיסטו. פרשננו ארז וינר, נראה שהמכתב הזה יעזור במשהו להשבת השבויים? המכתב לא יחזיר את השבויים. מה שיכול להחזיר את השבויים, אמרנו את זה פה אתמול, ההזדמנות שקיימת היום, שלא הייתה קיימת בארבע שנים האחרונות, חמאס על הקרשים, טראמפ בעננים, נשיא מצרים יש לו אינטרסים, ראש הממשלה נתניהו בקשרים מאוד טובים עם הנשיא האמריקאי, ביחד בונים חבילה אחת, שהחבילה הזאת יכולה וצריכה להביא את את השבויים והנעדרים, בבחינת הומניטרי, תמורת הומניטרי. ואת זה ישראל צריכה ליזום. המכתב של בצלאל סמוטריץ', עם 40 חתימות שעוד עולות ומצטרפות. ובנוסף אליו הפעילות שעושה המשפחה בשבועות ובימים האחרונים, ומתכננת גם בשבוע הקרוב. ועם ישראל שיצטרף, כי בסוף מה מבקשים פה? לא מבקשים לשחרר שבועים כמו באירוע כן. של גלעד שליט, מבקשים להפך, מבקשים להקשות על האסירים, להקשות על החמאס, שהבת של הנייה, אם נכונה האמירה, לא תקבל טיפול בבית חולים ישראלי, עד שהדרישה מאוד בסיסית, מאוד הומנית, שבועים ונדרים שלנו. אני יכול להגיד לכם שכן יש ניסיונות מאחורי הקלעים בתיווך מצרי לקדם איזשהו מהלך כולל של הקלות משמעותיות במעברים ובמצור הישראלי על עזה בתמורה להחזרת השבועים והנעדרים. אין מצור ישראלי על עזה. בסדר, אבל הממשלה, פרשננו שמעון ריקלין, הממשלה מדברת על הרתעה ובכל זאת מאפשרת צעדים הומניטריים לעזה. כן, יש צעדים שמוגזמים, מה שארז אמר, אני מסכים אותו לגמרי, כל מיני טיפולים לבחירים בחמאס, הם לא מחויבי המציאות. אבל הנה הדילמה, הנה המלכות 22. כאשר יותר ויותר מדברים פה על החזרת השבועים, חמאס אוטומטית מעלה את המחיר. כאשר את שותקת, אז את לא מייצא בממשלה, את לא עושה כלום. דילמה קשה, וצריך להגיד שבסופו של דבר מה שמנצח אותה, זה הפוליטיקה הגדולה. כלומר, אם יש שקט, כנראה שיש אנשים בממשלה שאומרים, יש שקט, הדרום פורח, נמתין עם זה טיפה, זה שווה לנו את העניין. אבל אם אתה עושה לחץ, המחיר עולה וחוזר חלילה, מלכות 22. בהחלט.